היי, לכל מי שלא מכיר אותי, אני סיוון מצוב, ואני עדיין לא משוחררת, אבל אני בחופש, מהצבא. כי אני עומדת להשתחרר, וזה נקרא חפשש. אז היום אני הולכת לצלם לכם סרטון ותכננתי לעשות עוד כל מיני דברים. החלטתי לעשות מזה ולוג קטן לערוץ, כי למה לא להביא לכם עוד תוכן? אז קמתי היום ועשיתי אימון, זה בטן וקצת רגליים, שזה ממש ממש מעולה, ואז הכנתי לעצמי סלט הכי טוב שלי ביקום. אם תרצו, מתכון. שתדעו לכם שכל הסלטים שלי וכל הדברים שאני יוצרת ומכינה לרוב, אני מעלה לסטורי באינסטגרם וגם רושמת מה יש שם, ואתם לגמרי מוזמנים לשאול אותי שאלות. וואו, להחזיק את המצלמה הזאת, זה כבד. אני צריכה לשים אותה על משהו, או לשים לפחות את המצלמה על משהו, כדי שאני אוכל להמשיך לדבר. טוב, זה מספיק טוב. אתם עכשיו בכלל על המחשב שלי. אז אני צריכה להתארגן בשביל הסרטון, כי ככה זה הסרטונים ביוטיוב, אנחנו מתארגנות בשביל הסרטון, ואז מאוחר יותר, או שאני ארוך את הסרטון היום, או שאני כבר לא אספיק, ואני רוצה פשוט לרוץ היום ולעשות אימון כזה טיל, כמו שאני עושה. אני אוהבת לעשות כזה אימון של ריצה, רגליים ובטן, ואז יום למחרת לעשות משהו קליל. לפעמים זה לא עובד כי יש תוכניות בערב שאני לא מוכנה לוותר עליהן, ואז אני צריכה להפוך את האימונים שלי, נדבר על זה. אבל יש לי כמה דברים לעשות בחדר, היום מה שאתם תראו בבלוג זה אותי מתרגמת קצת, מסדרת דברים וקצת מדברת איתכם וחופרת לכם. והסרטון שאני הולכת לצלם היום, שזה לא סרטון שאתם תראו בבלוג מן הסתם כי זה הולך לי סרטון בפני עצמו, זה סרטון לגבי צבא. אז אם יש לכם דברים שאני לא אענה עליהם בסרטון, או שאלות לגבי צבא, או נושאים אחרים שאתם רוצים שאני אדבר עליהם, לא בהכרח צבא, כאילו כל מיני דברים שמעניינים אתכם ובא לכם שנדבר על זה, או בא לכם לשאול אותי כי זה מעניין אתכם לגביי ואתם יודעים, אז טיל. לפני שאני אמשיך בכל מה שיש לי לעשות, שכחתי לומר, אבל אתם מוזמנים לעקוב אחרי באינסטגרם, בטיק טוק. יש לי עמוד אינסטגרם שאני מוכרת בגדים שלי, וזה אחד מהדברים שאנחנו הולכים להתעסק בהם היום, אז אני אשמח שתעקבו ותיתנו לייקים, ואם תרצו אפילו תקנו. זה דברים שהם חדשים או דברים שלבשתי פעם פעמיים, ואני מוכרת אותם כי באמת זה בגדים שעדיין אנשים אחרים יכולים להפיק מהם מיטב ברמה מאוד מאוד גבוהה, כי הם חדשים ברמות. אני, כמו שאמרתי כבר, אנחנו תורמים המון בגדים בבית, אבל אני חושבת שאחד מהדרכים שלי בעצם להרוויח מהבגדים החדשים שבקושי לבשתי או לא לבשתי בכלל, אז זה למכור אותם, וזה גם סבבה, ואם אתם לא מסכימים עם הדרך שלי, זה גם טיל, אבל המון אנשים עושים את זה, ולפי דעתי זה אחלה רעיון. למי שיודע, אחת מהיוטיוברית שאני הכי הכי אוהבת לצפות בוולוגים שלהן, זאת טרה מישל. אז אני צופה בוולוג שלה, ואני תמיד שותה מים עם קרח, אני מנסה לשתות כמה שיותר מים. יש פה תמונות שחברה הכינה לנו, וזה פה על השולחן שלי, אלכוג'ל. אנחנו צריכים לסדר את השולחן שלי, ופה יש כל מיני תמונות שציירו לי, שזה ממש מגניב. את זה אחד מהחיילים שלי פעם צייר, אולי ראיתי את זה בבלוג, אבל חייל בקורס אחד שהעברתי צייר לי את זה, וזה מתאר אותי בצורה הכי טובה שיש ביקום. שהרגע דיברתי עליו, עמוד אינסטגרם שאני מוכרת בגדים שלי, אני משנה שם קצת עיצובים וכאלה, אבל אני מוכרת כל מיני בגדים שרכשתי או שקיבלתי והם חדשים. נגיד פה מה שאני לובשת עכשיו, זה פעם שנייה שאני שמה את זה ואני לא יצאתי עם זה בשום מקום, רק מדדתי את זה, זה מידה שמאל. פשוט אני מרגישה שלי זה לא מתאים, נראה לכם מה אני מדברת, זה כזה ככה, זה כאילו סטרפלס ואז כזה
חצאית טוענת, לי זה מרגיש לא מתאים קצת לאישיות ולסטייל, אבל ממש ממש אהבתי את זה, וזו הסיבה שבכלל הזמנתי את זה. וזה הולך להיכנס לעמוד, אז אם אתם מעוניינים לקנות את זה, בואו נדבר על זה. אני בדיוק עכשיו מסדרת את הארון שלי ורואה מה אני לובשת ומה לא, כי אתם יכולים באמת להפיק מזה את המיטב, ואני הולכת למכור את זה בממש זול, וכל הקודם זוכה, והשם לעמודי זה גם שלי יופיע למטה בקופסת המידע. אני ממש הולכת להעלות את התמונות בקרוב, אבל זה בגד חדש שאני מעלה לעמוד, וגם הבגד הזה שבדיוק הראיתי בהול קניות משיעין, שני דברים חדשים ואולי יתווספו עוד, בוא נראה. שני הארגזים האלה שיושבים בחדר, אחד משיעין ואחד מקברת, אז יש להם מלא מלא בגדים שהם לא בהכרח משיעין או מקברת שלא מוכרים, הם מוכרים בגדים, לא משנה. זה פשוט בגדים שאני מוכרת והם מופיעים בעמוד, אז תראו, הכל נמצא פה, אף אחד לא נוגע בזה, זה שמור בשביל מי שרוצה את זה. סידרתי ממש את הארון הזה. יש לי כמה בגדים שהם נמצאים על הרצפה בכלל. פה יש לי בגדים שהם סופר חדשים. את זה בחיים לא שמתי. את זה שמתי כמה פעמים בחיי, אבל לא מספיק. בכלל, כאילו, שמתי את זה אולי 3 פעמים וממש התלהבתי מזה. אבל זה פשוט לא הסטייל שלי. שמתי את זה לפני איזה שנה. וזה ממש חדש, שמתי את זה פעם אחת. זה פשוט קריסמסי מדי בשבילי, או... כאילו זה וייב עם איזה טופ לבן וזה, אבל אני לא חושבת שאני אשים את זה יותר, אז אני צריכה להיות רצינית עם עצמי שנייה, כי אני באמת, הארון שלי סתם מפוצץ מדברים שאני כנראה לא אלבש, למרות שהם יפים. אז הם הולכים להיכנס לעמוד כי הם סופר חדשים, והנה בגדים שאני כנראה הולכת לתרום. אם תהיתם, אני לא מזלזלת בבגדים שאני תורמת, קיפלתי אותם, הם עכשיו על המיטה שלי גם, שמתי אותם על רצפה שאתמול טיטטי, אגב, טיטטי. נטו כדי פשוט להרחיק אותם מהבגדים שאני רוצה למכור, וזהו. שחיכיתי שהמצלמה שהסוללה שלה תיתן. בזמן עשיתי טיק טוקים וקצת חייתי בסרט, כי השיניים שלי עושות ממש יפה בטיק טוק.
עם האפקט של ה-G6. כן, אני שמה רק אותו בערך וזהו. סתם, גם הלכתי לשיננית אתמול, אז התלהבתי, כי אני מרגישה שזה ממש חשוב, תעשו את זה ילדים, אני לא עשיתי את זה מספיק, הייתי בצבא, וזה לא תרוץ. עכשיו אני הולכת לצלם את הסרטון, אז אני צריכה להחליף בגדים, ואחר כך נדבר על מה שיהיה אחר כך, כי אין לי מושג מה יהיה אחר כך, כי אלה החיים. אז אני צריכה להחליף בגדים ולהתחיל לצלם. אז סיימתי לצלם את הסרטון, אכלתי שני חטיפי קורני, כאילו אכלתי אחד קודם, עכשיו עוד אחד. האמת היא שאכלתי היום רק סלט מאוד גדול, שזה לא רק, כי גם סלט זה משהו ממש משביע ומשהו שמספיק קלוריות. ושני קורני. וזהו. ויותר מוכר אני צריכה להוריד את האיפור, שזה ממש מבאס אותי. כי אני חושבת שיצא ממש חמוד היום, מה אתם אומרים? ואז אני אתארגן לעשות ספורט ואני אתקלח, ואם לא יהיה מאוחר מדי אני אלך לראות חברה. אם יהיה מאוחר אז כנראה שאני אגמור את היום בלראות קצת גילמור גרלס. אני רואה את זה עד שאני אסיים את זה, ואז אני אמצא משהו אחר לעשות עם חיי. כל יום זה יום מקסים. באמת שהיום אני מרגישה שהיום אני ממש נחמד. צילמתי טיק טוקים, אני לא עושה את זה הרבה, רק שאני מרגישה שאני כזה נראה טוב ומתאים. וצילמתי סרטון שיצא כזה 20 דקות, הוא בטח כשאני אערוך אותו יצא קצת פחות, אבל הוא באמת על הצבא, אז אם אתם מבינים שאני אעשה לכם עוד סרטונים כאלה, תעדכנו אותי, זה ממש ממש נחמד. ומצאתי עוד בגדים שאני יכולה למכור ולעלות היום לעמוד, שזה ממש מגניב. אז אני אעשה סדר בנעליים שלי, פה יש כל מיני עקבים, יש לא מנת הפסולת, אבל זה פה. ויש נעליים שאני צריכה להעיף. אימא, מה עובר על המדרכים האלה? אני חושב שכאילו יש עליהם משהו דוחה. ממש ממש מסוכן, אימא לי. הנעליים האלה מגללים, איזה חברה נראה לי הביאה לי את זה. כן, באמת אני כמולדת. לא בקטע רע, אבל אני לא הולכת לשים את זה. זה גם גדול עליי, וגם אני לא רואה את עצמי שם את זה אפילו לחופשה מפנקת, אז דפנטלי להעיף. פה יש לי נעליים שאחותי הביאה לי מגרנדה, הן מעולות לים. הנעליים שלי עם עוד בעלי מנייק, זה האייר פורס, אני מאוהבת בהם, קצת לכלכתי אותם, אבל הן נראות כאילו יש להם חיים, שזה מעולה. עוד עקבים מוכנים לזה, עקבים בצבע לבן. עקבים בצבע שחור. זה עקבי הברד שלי, אני מאוהבת בכל עקבי הברד שלי. אמא שלי כבר מלא מלא זמן בקשה שאני אעשה סדר בנעליים שלי. אני צודקת, פשוט לא היה לי את הזמן כי לא הייתי פה. אבל אני עכשיו פה אז אין שום תירוץ. הגיע הזמן לעבוד. אומייגאד, הנעלי נשף שלי מסטיב מאדן. כאילו, אפשר לדבר על זה. זה קצת לא נוח פה, אבל זה פאקינג סטיב מאדן. והן היו מושלמות, והן עד היום משמשות אותי, והן גם לא הכי גבוהות שיש, כאילו, אז סבבה. אני עושה סדר את זה כמו שהייתי, איו, הכביש. סבבה? אז יש לי 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, בינתיים 10 זוגות נעליים שאני שמה. וואי, יש לי יותר ממה שחשבתי. או יש לי נעליים אישיים כאלה, שאני לא יכולה ללמוד דווקא. גם הקופסה שלהם זה עוד דקה, זה מעולה. עוד עקבים, שחור נחש. אני מתה על עקבים, אם זה לא היה ברור עד היום. אוקיי, עקבים בצבע תכלת, שמתי אותם נראה לי פעם אחת, הגיע הזמן שאני אשים אותם יותר. וואו, באמת יש לי פה הרבה דברים. נעלי אדידס, וואלה לא שמתי אותם מלא זמן, וממש ממש אהבתי אותם. הגיע הזמן שאני אחזור לשים אותם. טוב, יש לי פה את הוואנס האלה, הגיע הזמן להיפטר מהם. אני דפנטלי לא שמה וואנס יותר, זה לא מושך אותי בחיי. הטבע נאות שלי, הגיע הזמן שאני אשים אותם יותר, זה הדבר האהוב עליי. פה, אוי, זה נעל ליכוד שאחותי הביאה לי. האמת היא שאני כנראה לא אשים אותם יותר בחיים. אז הגיע הזמן לחסר את זה לאחותי. עוד נעלי אדידס, שאני ממש אוהבת. הנעלי ספורט הישנות שלי, שזה מעולה לכל מיני דברים שאני בסך שאני רוצה להרוס לחדשות. פה יש לי שורש. שורש זה ממש חשוב.
זה לא נעל. שתי בנות הישנות שלי. נעלי בית הישנות שלי, וואו, הן מובהקות רצח. סנדלי גרנדה שהראיתי מזמן בערוץ, אני גם לא אשים אותם יותר בחיים, לצערנו. נעלי נייק, אייר פורס, הן גדולות עליי באיזה שתי מידות, אבל כנראה שיהיה להם שימוש. פשוט ממש רציתי אותם, אני זוכרת שהייתי קטנה יותר ואמרתי לאמא, לא, אני אגדל, אני אגדל. שמתי אותם, אבל לא שמתי אותם מזמן. יש לי פה עוד נעלי אדידס. הן ממש מלוכלכות וזה עצוב לי, אני לא יודעת מה לעשות לגבי זה. אבל זה היה ממש וייב ואני זוכרת שכולם התלהבו שיש לי אותם. ויש לי פה חרקים וזה, ואני צריכה דחוף לנקות פה, למה מצאתי מלא חרקים. יש לי פה נעליים, פה בצד יש לי כל מיני ציוד לימודי שאני צריכה לעבור עליו, כזה חוברות, לא חוברות, אבל כל מיני דפים, בריסטונים וכאלה, ואלה כל הנעליים שלי. צריכה להעיף אותם מפה, צריכה למצוא להם מקום אחר. מחשב, נעליים. אז לא התקנתי, אבל חזרתי מריצה, ואני חייבת לומר שהיה לי אחד הקשים היום, בדרך כלל כאילו אני לגמרי סבבה, אבל יצאתי באור, שזה היה טעות, כי למרות שלא היה הכי חם בטירוף, העובדה שהיה אור וכן הייתה שמש, אימא לב, וזה עוד קיץ כזה, היה לי ממש קשה לנשום, ופשוט היה לי קשה לנשום היום, והתחיל לי כאב ראש, וזה מוזר, כי בדרך כלל אין לי כאבי ראש כשאני רצה, ואני בדרך כלל לגמרי סבבה, ואני יכולה להמשיך באותו קצב, הייתי כאילו בקצב שאני בדרך כלל, פשוט היה לי קשה להמשיך בקצב הזה, היה לי קשה להמשיך לרוץ בכללי, לא קשור לאיזה קצב הייתי, גם אם שנייה הנמכתי את הקצב שלי, או שנייה עצרתי, היה לי ממש ממש קשה. אבל זה בסבבה, כאילו, הצלחתי לעשות 3.5, והכל טוב, כאילו קורה, נופלים, לא מצליחים להמשיך, וזה לגמרי סבבה, זה סתם אכזב אותי כי ציפיתי היום לרוץ לפחות 5, כמו שאני עושה בדרך כלל, אבל תמיד יש את מחר ואת עוד יומיים, וכל טוב, וכל הקטע זה להתאמן ולהשתפר. כואב לי להחזיק ממש את המצלמה ביד. ככה אני נראית אחרי ריצה, it's my highlight. אפשר לשמוע את אבא שלי רואה חדשות ממש ממש חזק. ואני כנראה אעשה עכשיו רגליים ואולי גם בטן, עשיתי גם היום בבוקר כמו שאמרתי לכם, אז זה בסדר אם אני גם לא אעשה, היה לי קשה מאוד הריצה, וזהו, נראה לי שאני צריכה קצת לתת לגוף שלי עוד קצת לנוח כי הוא קצת לא איתנו. סיימתי עם האימון היום, עשיתי רגליים ובטן ואני מתה מרעב, וזה תמיד משפיע עליי אם אני רעבה באימון, זה משפיע על כולם, כולם מכירים את זה. אז אני הולכת עכשיו להכין לעצמי משהו לאכול, כי אני כל כך רעבה. אז זהו, אני אחרי מקלחת, מקלחת מעולה כמו שצריך, ואחרי אוכל כמו שצילמתי לכם. אני עכשיו סתם רואה קצת סרטונים ביוטיוב ועורכת את התמונות שאני הולכת לעלות לעמוד. אני אסיים את הסוג של הוולוג, סדרו איתי ובואו לראות מה אני מוכרת ומה אני עושה היום. עכשיו, אם אתם רוצים שאני אעשה עוד כאלה כי זה נחמד כזה וזה רגיל וזה פשוט ובפעמים הבאות אולי אני אראה קצת יותר, אז סבבה לגמרי, אלה חיי בקורונה, אז טוב. אבל כן, זה מה שאני עושה כרגע, לפחות היום, מחר הולך להיות יום אחר לגמרי. ואני אצלם לכם ימים כשיש לי זמן ושבאמת אני יכולה ושיש לי אפשרות, כי סוללה במצלמה לא מחזיקה כל כך הרבה זמן. אני מקווה שנהנתם מהסרטון, אל תשכחו לתת לייק ולהירשם. ביי.